מהי החופה? מה התפקיד שלה? האם היא חייבת להיות אחרי קידושין? האם יש מצבים, מצבי ביניים, שזה חופה לעניינים מסוימים, ולא חופה לדברים אחרים? המילה חופה מוזכרת בתנ"ך בקשר לחופת חתנים, במשל של השמש, והוא כחתן יוצא מחופתו. אז היה מוכר המושג הזה חופה, אבל לא ברור מה הביאור שלו. יש לנו ביטוי אחר במקרא, חופף עליו כל היום, שזה מדבר על השעת שכינה. חופף עליו כל היום. אבל בתורה הביטוי המקובל יותר הוא ביטוי של בית. עם בית אישה נדרה. המקרא מבדיל בין מאורסת לנשואה במילה אחת, בית. בית אישה נדרה. או אם היות יהיה לאיש, בית אישה נדרה. יש גם ביטוי שעורכי המלחמה, מי אשר הרס אישה ולא לקחה. אז אם כן, הביטויים בתורה זה לקחת ובית. אז מה הפירוש של הדבר? לפי הרמב״ם, גם לפני מתן תורה היה מושג של בית, של נישואים. החידוש של מתן תורה זה דווקא הקידושין, לא הנישואים. הקידושין שנעשים בפומבי, לפני עדים, על ידי קניין, זה החידוש של התורה. הכנסה לבית היה ידוע. אז התורה הוסיפה לפני הכנסה לבית את המושג של קידושין. לפני עדים ופרסום, זה התורה הוסיפה. אבל בית זה המושג הטבעי של נישואין. עכשיו, מה הרעיון פה? הרעיון היה שיש שלב ביניים שבו האישה מאורסת, קנויה, אבל עדיין בבית אביה. בית אביה נדרה. ואז מגיע השלב, הגמרא אומרת שזה 12 חודש, שלוקחים אותה משם והולך. בדרך כלל, הבעל היה לוקח את האישה מבית אביה, מעביר אותה לכפר שלו, זהו. לכן הייתה צריכה שנה להתרגל, לא נפגשה איתו לפני זה, הייתה צריכה שנה להתרגל בבית אביה. אז היה מצב ביניים, שבחינת בית היא לא הייתה בבית שלו. ובחינת קניין, היא הייתה קניין, הוא כבר הרס אותה. והדבר הזה משפיע על כמה וכמה הלכות, אני רואה שכתוב לכם בלוח פה, לא יודע מי כתב, אבל אנחנו יודעים שיש 10 דברים אפשר למנות. קודם כל בתורה, העונש על הבעל, אישה מאורסה, זה בסקילה, ושתיש זה בחנק. כנראה שהסיבה היא שצריך יותר הרתעה כשהיא מאורסת, כיוון שכשהיא בבית אביה, אנשים עוד לא רואים אותה לגמרי כשייכת לבעלה, אז שם התורה רצתה להרתיע יותר ונתנה עונש יותר חמור של סקילה. הדבר השני, הפרת נדרים, מפורש פרשה שלמה בתורה, ושם כפי שאמרתי, הביטוי בית אישה נדרה. הרעיון של הפרת נדרים שהוא בית אישה, היא מפני שני דברים. האחד, שהיא מתגנה על בעלה, אז הוא מפר את הדברים שנוגעים אליו. אז לכן זה רק כשהיא בבית. כשהיא לא בבית, אז זה לא אכפת לו. כן תאכל פירות, לא תאכל פירות, לא, זה לא, כן תתקשט, זה לא נוגע אליו. לכן הכנסה לבית היא קובעת את ענייני נדרים. יש טעם אחר, שאישה שיש לה בבית, היא נודרת על דעת בעלה. לכן הוא יכול להפר, זה גמרא. בפנחס. אבל שתי הסברות האלה הם אותו יסוד שדורשות בית. אז אמרנו לגבי עונש סקילה, זה בגלל צריך יותר הרתעה כשהיא לא בבית, ולגבי נדרים, מפני שכל הרעיון היא שלא תתגנה על בעלה, אז רק כשהיא בבית, אז מפריעים לו כל מיני נדרים שהיא נודרת, ויכול להפר. כשהיא בבית של אביה, זה לא מפריע לו, זה לא מפריע. אז זה הדבר השני שכתוב בתורה. הדבר השלישי, כבר הזכרנו אותו, חזרה מערכי המלחמה, שלקח, הרס אישה ולא לקחה, שם הביטוי, לקחת. עוד מעט נראה שיש משמעות לביטוי הזה, פה לא כתוב בית, כתוב לקחת אותה, הוא עוד לא לקח אותה.
הביטוי הזה גם הוא מובן, כי ברור שהגמת נפש כשבאירוסין ועוד לא נשאה, ואם נשאה המצב הוא יותר גרוע כפי שהגמרא אומרת, וזה פשוט לא צריך לבאר. היתר הכהן להתאמה לה, כהן יכול להתאמה לאשתו, זה ברור שזה תלוי בבית. הירושה כתובה, חובות הבעל לאשתו, זכויות הבעל מאשתו, כל הדברים האלה הגיוניים שהם תלויים בנישואין, כי כבר שהיא לא בבית, אז אין שעבודים, לא לא לה ולא לה לא. אין שעבוד לה, היא לא משעובדת לו לשום דבר, והוא לא משעובד לה לשום דבר, כל עוד היא בבית אביה. שעבודים מתחילים בבית. הירושה אותו דבר, בית. דין סוטה גם כן משתנה בין ארוסה לזרועה, ודין של כהן גדול ביום הכיפורים כיפר בעדו ועד ביתו, גם זה תלוי בבית. אז כפי שראינו, רוב העניינים קשורים לבית ולקיחה, ובאמת הניסוח של הרמב״ם הוא חד וברור, שנישואין יקרחנה לביתו ויתייחד ויפרישנה לו. שימו לב, שלושה דברים. צריך להכניס לבית, וצריך להתייחד, וצריך להפרישנה לו. מה הפירוש? אם הוא חי איתה בבית, אבל לא מפרישנה לו, לא תחליט להתחתן איתה, אז הבית לא עושה נישואים. זה אכן הרמב"ם מדגיש שלושה דברים. נישאנה לביתו, והתייחד ויפרישנה לו לנישואים. אז שימו לב, בית זה לא אוטומטית נישואים. ההכנסה לבית לפי הרמב״ם כוללת שלושה דברים, בית, ייחוד ויפרישנו. כמובן שרק דקה, עוד חידוש גדול ברמב״ם, זה כמעט הגמרא מפורשת, אבל פי שהראשונים כבר מפרשים את הגמרא אחרת, שצריך להיות ייחוד הראוי לביאה, וחופת נידה היא לא חופה, אז צריך בית, יפרישנו לו, וייחוד הראוי לביאה. כן, מה רצית לשאול? לא שמעתי. מה מדויק מהפרישנה ברמב"ם? שאם סתם בחור חי עם בחורה, זה לא, זה שהם בבית, זה לא נקרא שהם נשואים. בחור רווק, חי עם בחורה רווקה, אבל לא מתכוונים להתחתן. הוא לא הפריש אותה. הוא יוצא עם עוד בחורות, הוא יכול, הוא לא רוצה שהיא תהיה אשתו, הוא לא קבע. כן, בדעת ששניהם. יפרישנה לא, שהם רוצים להיות יחד, רוצים להיות נשואים. האחרונים מדייקים את זה ברמב"ם, וזה נכון, זה כמעט מפורש ברמב"ם. כן, אז זה לא סתם כניסה לבית מקרית, זאת אומרת כניסה לבית לשם נישואין. כן? לא שבמקרה נכנסו אחד לאחד. באו לשם נישואין, זה ברור. מה אתה אומר לשם נישואין? רצון להיות יחד, יפרישנה לו. שהיא תהיה לו והוא יהיה לה, יפרישנה. כן. תכף נדבר על זה. עוד רגע נדבר על זה. עכשיו, שאלה שאפשר לשאול לאבא, אנחנו בהמשך נראה שיש מצבי ביניים, שזה לא אירוסים ולא נישואים, משהו באמצע, וננתח אותם. עכשיו, אז לפי הרמב"ם הוא מאוד מחמיר, זאת אומרת, אם נלך לימינו, אז עד שהוא לא מכניס אותה לבית, היא לא אשתו. היא לא אשתו, אשתו רק מכניס אותה לבית, מייחד אותה ומפריש אותה. אז כל מה שקורה באולם זה לא כלום, היא לא, עדיין לא אשתו, כן. יש אומרים, אבל זה לא הרעיון של ביתו, כן, זה ברור. טוב, עכשיו כמובן שנקשים על הרמב"ם מכל הגמרות של חצר, של שלוחי הבעל, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אז זה שיטת הרמב"ם שהיא הכי מחמירה בהבנת המושג חופה, בית, ייחוד, יפרישנה לו. אבל כפי שאמרתי קודם, בכל מקום שכתוב בתורה נישואין, כתוב בית. הנקודה של בית היא משמעותית. לקח אותה מבית אביה והכניס אותה לרשותו, לבית שלו. זה היסוד של נישואין. עכשיו אפשר לחקור, האם נישואין זה קומה שנייה של קידושין, דווקא, או כל דבר עובד בפני עצמו. בקידושין הוא קונה אותה, בניסוי הוא מכניס לבת, יכול קודם לעשות ניסוי, ואחר כך קידושין. זה לא סותר, זה שתי קומות.
זה תלוי בסוגיית הגמרא, כשהיא דנה ברבונה, אם חופה עושה קידושין, אבל למעשה זה מפורסם בתוך שיטת רש"י ושיטת המורדכי, יש גם רש"י וגם מורדכי, הגאות מורדכי, שאומרים שאפשר לעשות חופה לפני קידושין. זה מה שאנחנו מברכים, כדי שאמור ישראל, זה חופה וקידושין. אפשר לעשות חופה לפני קידושין. הדבר הזה הוא נפקא מינה גדולה להלכה, שזה קורה לא לעתים נדירות, נגדיר את זה כך, שמתברר שהעדים פסולים. או שהם לא ראו את הקידושין, או שהם קרובים, והרב לא ידע את ההלכות. אני בעצמי נתקלתי בזה לא מעט מקרים, בחופות שהייתי. אז עכשיו התברר שהקידושין נפסלו. אז צריך לעשות שוב קידושין. שאלה אם צריך לעשות עוד פעם חופה, או לא. אם אנחנו אומרים כמו רש"י והמודחי, לא. כמובן שכבר עשינו את החופה, אז עכשיו עושים את הקידושין, לא צריך. זה כמובן מקל. אבל אם נגיד שחופה זה קומה שנייה על קידושין, היא לא עומדת בפני עצמה, אז צריך לחזור גם על הקידושין וגם על החופה. הראשונים וגם האחרונים, גם ברמב"ן וגם בחקת החוקק, הבית שמואל, כולם אומרים שגם לפי רש"י והמרדכי, אין הכוונה שאחרי החופה היא נשואה. רק אפשר לעשות חופה לפני קידושין, אבל היא תהיה נשואה רק אחרי הקידושין. כן. בכל אופן, זו שיטה ייחודית, אבל לפי רוב השיטות זה שתי קומות. החופה היא קומה על הקידושין. עכשיו, בראשונים האחרים, מצינו תחליפים להכנסה לבית. וכאן יש מנעד מאוד מאוד רחב. חשוב שתקשיבו לזה, כי המנעד הזה מחייב את ראיית העדים. מה העדים צריכים לראות? אז יש דעה שלא חייב שיכניס לבית שלו, אלא שהתייחדו שניהם, כמו שעושים היום, חדר יחוד, כמו שרוב העולם עושים. שהחתן והכלה מתייחדים אחרי החופה, נועלים את הדלת, ייחוד הראוי לביאה, 7 דקות, אז זה מספיק. לא צריך שיקח אותה הביתה, היא כבר נשואה, היא כבר נחשבת נשואה. נפקמין על השיטות האלה שאחרי חדר ייחוד היא צריכה כבר לחסות את הראש. כן. היא כבר נחשבת נשואה, אז היא צריכה כיסוי ראש, לצאת מחדר ייחוד עם כיסוי ראש. לפי השיטות האלה. אם נגיד שזה החופה, וזה הרבה שיטות. יש שאומרים שלא צריך גם את זה, אלא פריסת הטלית זה החופה. שהוא פורס את הטלית עליה, כפי שנוהגים הרבה קהילות, גם באשכנז, גם בספרד, וחופה שהוא פורס עליה הטלית, פרסת כנפיך על אבתיך, זה החופה. כמובן שאין ייחוד, יש שם הרבה אנשים, אין פה שום ייחוד, אין בית, אין ייחוד, אין את שני התנאים האלה של הרמב"ם. לפי הדעה השנייה, יש ייחוד, יש חדר, אבל אין ביתו, אבל לפי הדעה הזאת אין בית אפילו, רק פורס טלית. יש דעה יותר מקלה שאפילו לא צריך לפרוס טלית, הפריון המקושט הזה, זה חופה. זה חופה, הפריון הזה זה חופה. יש סוברים שסודה, מה זה סודה? רינומה, זה שהוא חסה אותה ברינומה. אז כפי שראיתם, אנחנו נוהגים היום שהעדים רואים את כל השלבים האלה, את הכיסוי בעינומה, את ההכנסה לאפיריון, פריסת הטלית, כל הדברים האלה, כיוון שיפי כל שיטה, עובד, אם יש חדר ייחוד, לעמוד מחוץ לחדר ייחוד, כי כל אחד מהדברים האלה, לפי שיטה מסוימת, הוא החופה, הים ששלמה מסכם, שזה תלוי במנהג המקום. כן. מה המקור של כל השיטות האלה? לא שמעתי. מה המקור של כל השיטות? אמרתי שלא מפורש בשום מקום בגמרא מה זה החופה. אז זה מקור ראשונים, לא מפורש. פירס את הידוע שזה היה כמו מחלוקת של רבי אליעזר ורבי עקיבא? כן, יש את הביטוי, אבל השאלה מה זה הביטוי. זה ביטוי, השאלה הביטוי הזה הוא מעשי, או שהכניס אותה אליו, זה קוראים. לכן קשה פה לדעת. אמרתי שבתורה, בתחילת השיעור, חופף עליו. אז רואים שסוג של חפיפה זה החופה. חתן יוצא בחופתו, זה על השמש, שיש צורה של הפריון. אז מזה אתה שואל מאיפה למדו. מכאן למדו שחופה יכול להיות הפריון, שחופה יכול להיות חפיפה, תלית עליה, פרסת כנפיך על המתך, יש ביטוי ברות. זה ביטויים, אין לנו... לא כתוב. מה היה כתוב, היינו יודעים. אין לנו כבר מפרשת מה חופה.
אז כפי שאמרתי, אז נפקא מינה שהעדים צריכים לראות. עכשיו, מה שאמרתי נפקא מינה, גם זה לא פשוט, לא מוסכם. מי אומר שבכלל צריך עדים בחופה? אנחנו יודעים שהגמרא אומרת שבקידושין צריכים להיות עדים. אין דבר שבעירובה פחות משניים, וזה לא עדי בירור, אלא עדי קיום. מי שלמד דף יומי לפני שבוע יודע, זה לא עברי סעדה לשקרה כמו בממונות. נפקא מינה שאפילו שניהם מודים שהיו קידושין, אם אין עדים, אין קידושין. אפילו ששניהם הוא והיא מודים. לעומת זאת בממונות, אם שניהם מודים, זה מועיל. שואלת הגמרא למה? מה התשובה? למדתם דף יומי, לא למדתם? מה התשובה? למה שניהם מודים בממונות זה מספיק ופה זה לא מספיק? נו, אז למה פה זה לא מספיק? למדתם מהר את זה. חב לאחרינה. פה הוא חב לאחרינה. בממון שניהם מסכימים שהייתה הלוואה, היה פיקדון, היה בסדר. אבל בקידושין זה חב לאחרינה. למי זה חב? קרובים, אפשרות שנייה, למה אתה לא אומר דבר יותר פשוט? שעכשיו אף אחד לא יכול לבוא עליה, למה לא אמרת את זה? כי מי אומר שיש זכות לכל אחד לקדש כל אישה? זה זכותה, מה זה חייב לאחר? אני חייבת לך משהו, אני חייבת לאפשר לכל העולם להתקדש איתי? אני לא חייבת, לכן אי אפשר לקרוא לזה חייב לאחר, כך אומרים הראשונים. אי אפשר להגיד, יש ראשונים שאומרים ככה, שזה חייב לאחר. אבל אומר הרשב"א, האישה לא חייבת להתקדש לכל אחד. אבל קרובים, זה חייב לאחר, בזה שאת מתקדשת, אחותה לא יכולה להתקדש. אחותה ודאי שיש את הזכות להתקדש איתו, ואת מונעת ממנה את הזכות הזאת. אז אולי שתכם שקרנים, ואחותה יכולה להתחתן איתו, ובגלל ששתכם משקרים, כדי למנוע ממנה להתחתן, אז אי אפשר להגיד פה דעת בעל דין, ושניכם מסכימים. לכן צריך עדים, ככה גמר אומר. אז זה עדי קיום. נו, עכשיו תחשבו טוב. אז לפי הסברה הזאת, האם בחופה צריך עדי קיום? לא. כי כבר נעלמה הסברה שחב לאחרינה. כל הסברה שחב לאחרינה הייתה, שעל ידי הקידושין הוא עושה אותה את קרובותיה. מה הוא נפקא מינה בחופה? בחופה אין שום חב לאחרינה. אז לפי הסברה הזאת, יוצא שבחופה לא צריך ידי קיום. אף על פי כן, רוב המפרשים אומרים שצריך, לאן ככה אנחנו נוהגים. למה? קל וחומר, אם הקידושין צריכים ידי קיום, מה זה קל וחומר? מה אמרה? יש לו סיבה איך חב לאחרינה, פה לא שייך חב לאחרינה. היורשים שמפסידים את החוש של האישה? הוא חייבת משהו למישהו, מה? ‫היא חייבת לתת לה את הגרושה שלה. ‫אולי כהן שיכול להתחתן איתה, ‫אם הוא יגרש את הקשייה מוצר... ‫כהן יכול להתחתן עם גרושה מיוסית? ‫חזר חלילה. ‫אפילו בגט התנאי הוא לא יכול להתחתן. ‫גט מיוסית, ודאי שלא. ‫אז זאת הסברה של חב לאחרינה. ‫אם אתם רוצים קצת מקורות, ‫אני אגיד לכם... הראש בסוכה והטור בסמך ב' אומר מקום לשם נישואין אפילו לעיני כל, לפי שהוא חופף עליה. הייתו, אומר הפריון, ויש לו ראיה מירושלמי. סודה רבית יוסף אומר, בסימן סמך א', כיסוי ראש, אומר המהריל, הכיסוי של האינומה. יש אומרים, זה שמוליכים אותו מבית כנסת אחרי התפילה יחד עם תזמורת, זה החופה. אז אתם רואים פה שיש מנעד, כמו שאומרים. אבל צריך להעיר על זה, שבאלמנה זה לא ככה. באלמנה מפורש ותוסף ביומא, זה הכוח מירושלמי, שרק בביאה. נפקא מינה שאסור לחיות עם אלמנה בפעם הראשונה בליל שבת. עם בתולה אפשר וכזה קניין. טוב, אז זה אם כן הנפקא מינות. עכשיו, דיברנו על חופה שאינה ראויה לביאה, לגבי ידי ייחוד, בואו נגיד לכם את המקורות שתוכלו למצוא את זה. זה מה שאני מחפש לך. תוספות ריא הזקן, דף י' עמוד ב', מופיע לכם בגמרא שלכם, הוא אומר שצריך ידי קיום גם בחופה, וכך כותב אבני מילואים, סימן למד חץ, סעיף יוזיין, תכתבו את זה, זה חשוב. למד חץ יוזיין. לעומת זאת,
אבני נזר ושין צדיק ה, אומר שלא צריך. כי זה לא חייב להכין, ולא צריך את דריכות בחופה. זה נפקא מינה גדולה להלכה. מה המקור שווה לפני אבני נזר? הם אומרים קל וחומר. מקור שוויתי? וויתי יגיע זקן. אבני מילואים. איזה? הקצות. איפה? מיד אני אגיד לך. נראים, למד ח' י' ז'. עכשיו נדבר על בעיה קשה, לפי כל הראשונים. יש משנה מפורשת בכתובות, כמובן, מסר האב לשלוחי הבעל, הרי ביקשו את הבעל. הלכו שלוחי האב עם שלוחי הבעל, ביקשו את האב, מסר האב, רואים שלא בית, לא ייחוד, לא הפריון, לא תלית, לא סודר, לא שום דבר, רק שאבא מסר לבעל, זה מתאים למילים שראינו במלחמה, לא לקחה, הוא לקח אותה, אפילו לא הוא, השליחים שלו, אבל אין פה בית, אין פה ייחוד, אין פה אפיריון, אין פה סודר, אין אינומה, אין שום דבר, רק השלוחים עשו לשלוחים, בכלל הבעל לא נמצא שם, וגם לא כתוב שחדים. או, מה הפירוש הרד? אתה אומר שזה רק כמו שאתה עושה, אז אתה אומר כך, אז הרעיון שהראשונים כותבים, האם מה שהמשנה אומרת זה לכל דבר או לא לכל דבר? אז זה מצב ביניים, והגמרא בדף ממחה עמוד ב' דנה לאלה עניינים מועילה המסירה כחופה. הגמרא מביאה מחלוקת ממחה עמוד ב' ורב ורב אסי לגבי תרומה. בהמשך היא מביאה את דברי שמואל, שמועיל לעניין ירושה. את דברי ריש לקיש, זה מועיל לעניין כתובה, שאם תמות ותינשא, כתובתה מנה. אחר כך היא מביאה ברייתא כדברי שמואל. אז אם מדברים לגבי תרומה, אז זה לא בעיה כל כך, כי בעצם ארוסה בת ישראל אוכלת, למדתם, אוכלת בתרומה. רק כל הבעיה שבתשקה את אחיה, ברגע שהיא יצאה מהבית, היא לא תשקה את אחיה. כן, נכון. לכן אפשר להסביר פה את הסוגיה בתרומה, פשוט. שאם אתה עכשיו תשקה את החג ואולה, אז כשהיא יוצאה מהבית, אין כבר חשש שתשקה, והיא ארוסה, יכולה לאכול בתרומה, אז אין שום ראיה שזה חופה. כן? זה מי שאומר את זה לגבי תרומה. מי שאומר את זה, ואז זה תלוי במחלוקת, אם זה סימפון או דינה. ירושה וכתובה, אז זה גם כחידוש. אז רש"י אומר שגבי ירושה, האב מוכל מחמת קירוב הנישואין. רש"י הרגיש בבעיה. שאין פה חופה. אז הוא אומר, אבא מחל על הירושה. הוא כבר רוצה למסור אותה על הבעל, מבחינתו כבר הוא ויתר על הירושה, מכילה. שאם אדם יכול לוותר על הירושה בכלל. זה לא ממון שלו. כשהוא מת, הממון עובר. מה הוא יכול לוותר? זאת שאלה גדולה כשתלמדו בבא בתרא, מה המעמד של האבא בירושה. האם הוא מוריש, אין דבר כזה מוריש, כשהוא מת, יש ירושה, כן? אז זאת שאלה, מה אני יכול למחול? מה אתה יכול למחול? זה לא שלך, אתה, זה בערך שהוא יבוד, זה שייך לבת, מה פתאום אתה יכול לוותר? טוב, כל אופן, הבעיה שהיא תמות, זה שייך לו, מה הוא יכול לוותר? כשהוא יגיע אליו, הוא יכול לוותר. אז זה ירושה באה במקום אחר, האם אדם יכול לוותר או לא, זה סוגיה בכתובות, תלמדו את זה אולי בהמשך פרק 50. אז זה, בכל אופן זה מה שרש"י מסביר, שזה מכילה. כלומר שוב, זה לא קשור לחופה. אז תרומה, הסברנו, זה בכלל לא קשור לחופה, כי הרוסה אוכלת בתרומה, רק קשור, יש גזרה או אין גזרה, ולפי הטעם של יאכיל אחלה, אין גזרה כשהוא מסר אותה. ירושה, אמרנו מכילה. לגבי כתובה, אומר רש"י גם אין בעיה, כי כתובה 200 זה תקנת חכמים, זה לא מהתורה. שתת רש"י. ואחר המסירה לא תקנו חכמים 200. אז זה קל, אם זה תקנת חכמים. ככה שתת רש"י, שתת ראשוני ספרד, שכתובה זה דאורייתא. מה? ראשוני ספרד סוברים ש-200 זוז דאורייתא. כשתהיה בחתונה הבאה, תקשיב כשאומרים את הכתובה, יש לך זיליכי ויש לך זיליכי מדאורייתא. אז חכמי ספרד אומרים מדאורייתא, זו תירוץ של רש"י לא קיים. אבל, מה? כן, איך אני אסביר? אבל המאירי אומר, יש גם דינים דאורייתא. אז כל מה שאמרנו עכשיו, ניטרלנו את הדאורייתא. המאירי אומר שיש דברים דאורייתא שהמסירה
קובעת. והוא כותב שהמסירה לעניין כתובה, מציאה, טומאה, לא קובעת. זה לא בית, זה דווקא בביתו. ירושה, בית קובע. טומאה, בית קובע. פר בעדו ועד ביתו, לגבי כהן גדול, הבית קובע. אבל לגבי עונש האישה עם זינתה ולעניין הפרת נדרים, שם המסירה קובעת. גם בדעת הרמב״ם זה ככה נראה, אני אוכיח לכם. הרמב״ם אומר שחופת נידה אינה עושה נישואין. כולם מקשים עליו מפה, שהוא מסר האב, אנחנו יודעים אם היא נידה, לא נידה, בכלל לא התייחד איתה. לשלוחים הוא מסר. אז ודאי שלא הייחוד הראוי לבייה, הבעל בכלל לא נמצא שם. בכל זאת הדבר מועיל. אומר הבית יעקב בכתובות, שזה דין מיוחד שגבי עצם היציאה לרשות הבעל בבוגרת, ברגע ששלחו אותה, לא. לעניין התחייבויות ממוניות, מודה שמספיק הכנסה לרשותו. מה שהרמב״ם דרש, ייחוד הראוי לביאה, זה רק לעניין ייחוד של נישואים, לדברים שאמרנו קודם, טומאה וכן, אבל עניין חלק מהדברים לא, כבר חל, כך אומר רבית שמואל, כך אומר רבית אחרים, כלומר שיש מצב ביניים. לפי מה שאמרתי בהתחלה, לא, בדאורייתא זה כלום, זה לא חופה. אבל לעניינים דרבנן זה מועיל, לגבי תרומה, כל הגזרות דרבנן מועיל. אבל לפי מה שאני אומר עכשיו, במהירי, ברמב״ם, לא, בתוך הדין דאורייתא יש מצבים שמועיל מסירה גם אם זה לא ראוי לביאה, ויש לו איש שצריך רק לידה. אז זה דבר מעניין מאוד. עוד מעט תגיד לכם דבר מבריק בקשר לזה. יש עוד מצב ביניים, והגיע הזמן ולא ניסית, אוכלת משלו ואוכלת בתרומה, שוב פה זה לגבי תרומה, אבל גם לגבי הפרת נדרים, הגברה מעלה הדרה שמפרת נדריה. אז כותב הרן, כשהגיע הזמנה להינשא ולא נישאת, כיוון שחייב בעלה בבזונותיה, חשבין עליה כנשואה לקצת דברים, אף על פי שאינה בבית בעלה. אז זה מאוד מאוד מעניין, שברגע שיש חיוב מזונות, אז יש לו גם זכויות, והאישה למרות שהיא לא בביתו. אז יש לכם עוד מצב ביניים פה. הדבר הכי מעניין במצבי ביניים האלה זה ייעוד, בקידושי ייעוד. בייעוד הגמרא מסתפקת אם ייעוד עושה נישואים או ייעוד עושה אירוסין. ייעוד זה כסף, כסף קידושין, העבודה שלה, או מראש כשהכסף שהוא קנה אותה, או הפרוטה האחרונה של העבודה. מה פתאום זה עושה נישואים? מה פתאום יש דעה שייעוד עושה נישואים? איפה החופה? אומר הרדווז, דבר מבריק. הוא אומר שהשפחה שונה מארוסה. למה? איפה היא נמצאת? בבית שלו. היא כבר בבית שלו. כל מה שחסר זה האירוסין. זה הפוך. נערה רגילה אצל אבא שלה. אתה עושה אירוסין, אתה צריך להכניס אותה הביתה. פה היא כבר בבית. כל מה שהוא צריך, שתהיה אשתו ולא שפחתו. אז ברגע, זה נקרא, זה חידוש גדול של הרדווי. גם לשיטה שאומרת שצריך שהחופה תהיה קומם על הקידושין. כן, הנה. זה כמו אומרת, נקרא איתן כסף ראשון. תלוי, אם זה ראשון, אם זה מאוד ראשונות לקידושין. בכל אופן, אז אתה רואה פה שזה החופה, כבר יש חופה. אז יש לנו פה עוד דוגמה של חופה לפני קידושין. אבל לא כולם מסכימים לזה, הרמב"ם פוסק להלכה שהוא דרוסין עושה, כי למרות שהיא כבר ברשותו, אז זה עוזר. אבל זה לא עוזר. למה זה לא עוזר? שואל הפני ישוע, הרי זה פסוק בתורה. מה כתוב בתורה לגבי יהוד? שערה, כסותה ועונתה לא יגרע. הרי פסקנו שיהוד הרוסין עושה. אז מה זה שערה, כסותה ועונתה לא יגרע? הרי יהוד הרוסין עושה להלכה. אז למה שזה? אומר הפני ישוע. באמת זה מצב מיוחד, כי היא כבר ברשותו. לא, זה לא אומר פרשו, זה אומר אבן העזר, אלא קוטלר, אחרים, שוב את אותה שרה שאמרנו קודם. כיוון שהיא כבר ברשותו, אז אמרת שירוד הרוסין עושה לעניינים מסוימים, זה לא ניסוי, אבל לעניינים מסוימים, שרק סותה ועונתה, הוא החייב, כי היא כבר בבית שלו, אז הוא כבר מתחייב. אז אם יש לנו
שלושה מצבי מניים. מצב אחד, מסר האב לשלוחי הבעל, שיכול להיות שעניינים מסוימים זכר, או שזה רק דרבנן. ראינו מצב ביניים, הגיע הזמן ולא ניסית, וראינו מצב ביניים מעניין מאוד של ירוד, שלמה דבר ירוד אירוסין עושה, בכל זאת, עניינים מסוימים, היא כבר נחשבת בביתו. שזה יכול לעניינים מסוימים. כן, אני לא הזכרתי את זה, כן. בדעת הרמב״ם, נכון, הרמב״ם בישות י' ב' פוסק להלכה שחופת נידה לא עושה ניסויים, מקשים מהגמרא של מסירת האב, אז אומרים, כן, אז אמרתי, בית יעקב, בית שמואל, יש שני דינים, בין התחייבויות ממונות, חיי אישות, אמרתי. עכשיו, אם שמתם לב, בכל דבריי לא הזכרתי דבר אחד שהעולם כולו אומר, בין אירוסין לנישואין. מה למדתם בישיבה התיכונית? מה ההבדל בין אירוסין לנישואין? מה אמרו לכם? לא. בדרך כלל מה שהרמ"ם מלמדים, בטעות, שהאירוסין אסורה גם לבעל וגם לכל העולם, ונישואין מותרת לבעל. כלומר שהאיסור לבוא לבעל זה חלק, אבל אין לזה שום מקור מבוסס, יש איזה מקור, אבל לא, רוב המפרשים אומרים לא כך, שזה רק דין דרבנן, והראיה הגדולה מיהודה, שביהודה היה בעליה בבית אביה, אז ברור שזה לא לעניין ביאה, לא זה החילוק בין ארוסה לנשואה, ולכן לא הזכרתי את זה בכלל בקשימת רגע. זהו, קיבלתם שיעור מקיף ב-10 דקות, היה שם.